הרמב״ם, אני מזכיר לכם עוד פעם את אותו רמב״ם. הרמב״ם אומר, דע לך, חכם אחד מציל קבוצה של מיליונים. טיפש אחד קובר את כולם. ובלשונו היפה הוא מגדיר את זה כך. קבוצה של אנשים, של 100,000 אנשים רואים, והמנהיג שלהם עיוור, כולם יפלו לבור. קבוצה של 100,000 עיוורים, והמנהיג שלהם רואה, כולם ילכו בדרך בטוחה. כמה זה אמיתי. מי שמאיר לאור האמונה, רבותיי, זה רואה. הנביאים יקראו רואים. החכמי ישראל תמיד יקראו עיני העדה. למה? למה קוראים להם עיני העדה? כי זה העיניים שלנו. הם רואים. משה רבנו אומר ליתרו, והיית לנו לעיניים. מה זה עיניים? מי שיודע להורות לי דרך נכון, זה יש לו עיניים. יש אדם מורה לך דרך שלא נדע. אבי יסר אתכם בשולחים, אני אסר אתכם בעקרבים. הוא הלך שאל בצד הזקנים, אמרו לו, בוא נה, תרפה מהעם, שלא ימרדו בך. הלך שאל את הצעירים, מה אמרו לו? אבי יסר אתכם בשוטים, הלך שמע לשיטתם, כסחו אותו, עשו לו מרד. מה? למי אתה שומע? תגיד לי, יש לך פה עיני העדה הזקנים? בואי נעצה, ילך בעקבי הצוד נוחית גדותיך במשכנות הרועים, תסתכל מי? מה אתה הולך אחרי כל זב ומצורע? מה אתה מאמין לכל שטות? פטי מאמין לכל דבר. לכן, אחים יקרים, אני אומר לכם, דעו לכם, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אנחנו נמצאים עכשיו בצוק העיתים, בתקופות הכי קשות, אני אומר לכם הכי קשות. למה? זה מכה של בית אבא. כשהיית בחוץ לארץ, ידעת שגוי מכה אותך, אז גוי מכה אותך. כאן רבותיי זה כביכול החיים שלנו. עם רוחכם, מנדיכם, שונאיכם. אתה נמצא בתוך ארץ ישראל ואתה מאוים על הלימוד תורה שלך. אתה מאוים על התפילה שלך. אתה מאוים על חתונה, אתה מאוים על כל דבר. עצם הזה שיש לך זקן, אתה כבר מותקף.